שמי טליה, והתבקשתי להודות לאריה. מה שאני רוצה לומר בעצם זה שכאימא שסועדת ילדה בת 28 עם צרכים מיוחדים, מאוד חשוב לי ליצור קשר ושיהיו מסביבי משאבי תמיכה, אני קוראת לזה, אנשים שאני מקבלת מהם שירות ותודעת השירות שלהם גבוהה. דבר מאוד משמעותי. ואריה הוא אכן אדם עם תודעת שירות מאוד גבוהה. הוא יוצר קשר, הוא זה שמביא את הדברים, את התוצרים, את החיתולים וכדומה הביתה מבעוד מועד. הוא מיידע אם הוא נמצא בחופשה וכדומה. וגם העלויות. זאת אומרת, גם פה שנת תחרות, והוא עומד יפה מאוד מבחינת התחרות בעלויות, בצורה שמאפשרת להיעזר בשירותים שהוא נותן. ועל כך אני מאוד מעריכה ומאוד מודה. יש מצבים בחיים שאיכשהו אנחנו תמיד מסובבים את העיניים לצד השני, לא רוצים לראות, אצלנו זה לא יקרה, אז גם אצלנו זה קרה. אמא שלי בת 80, משתמשת בטיטולים. ואצלי, טוב, יש לי 5 ילדים, נאשים אותם, צניחה, עניינים, אתם מכירים את הדבר הזה שרוצים, יש פיפי, יש פיפי, יש פיפי, ופתאום אפצ'י? אוקיי. ובביז מקביז הכרתי את אריה כהן. הוא איש גדול, תרתי משמע, עם לב ענק, תרתי משמע, ועם נתינה עוד יותר ענקית. אז הטיטולים שלו הגיעו לאמא שלי, הפדים הגיעו אליי, המגבונים גם הגיעו אליי. עכשיו, כדי שתבינו על מה אני מדברת, אני אספר לכם קוריוז שקרה לפני שבועיים. אני מתקשרת לאמא שלי, קודם אני מדברת עם בעלה, אחרי זה עם אמא שלי, שואלת מה העניינים, מה נשמע ומה המצב עם הטיטולים. יש לנו עד סוף השבוע, לא צריך להטריד את הבחור. עובר זמן, אריה במקרה מתקשר אליי על משהו אחר, ודרך אגב, מה עם הטיטולים? אז אני אומרת, לא, בדיוק דיברתי, הם אמרו שיש, זה בסדר, עד יום ראשון, לא רוצים להטריד אותך, וגם אני בסדר. עוברת איזה שעה ומשהו, אמא שלי מתקשרת, אבל אמרתי לך לא להטריד אותו. אמרתי לה, מה קרה, הוא הגיע? כן, היא אומרת לי, ואני שומעת את ההנאה בפה שלה. הוא הגיע, הוא כזה חמוד, הוא יושב, הוא מדבר. עכשיו תבינו, היא בת 80, היא לא זזה, היא כל היום יושבת. אני ואחותי כמה יכולות לבקר אותה. וכשהוא מגיע, והיא מתחילה לספר על כל הקרחצן ושמחצן, והוא אשכרה מקשיב, היא פשוט נהנית. בזמן שהיא מדברת איתי, אני אומרת לה, אמא, אני צריכה לנתק כי מישהו דופק בדלת. אני פותחת את הדלת, אריה עם ארגז של מגבונים, וחבילה של הפדים. שו, אריה, מה קורה? אמרתי לך, זה בסדר. לא, שלא תתקעי. הביא לי אותם, ושוב, על כוס קפה. עכשיו, נכון שעל פניו אפשר לקנות המוצרים בכל מקום, אבל מחיר הרבה יותר טוב, ושירות. חבר'ה, איפה תמצאו עוד שירות כזה? כי הבן אדם הענק הזה עם הנתינה הענקית, מספק את השירות מכל הלב ומכל הנשמה. אז אל תצטרכו אותו, ואל תגיעו למצב של אאוץ'. אבל אם כן,